עמוד רגע, יום שהוא מצלם את שנינו על הגשר. רגע, קליאה. תודה רבה. תעשו חיוך של גשר. זה נראה כמו זנגוויל אלה. זה השורשים של הקנה. נראה אבל כזה כמו איזה חייזר. פיסולי כזה בכל האדמה. זה מבוך. כבר בזמני היה הדבר הזה, שבחברה להגנת הטבע יותר קרוב יקרו על...